פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. הנה לנו אדם שעשה מעשה נורא ומזעזע. לא היה מעשה כזה בהיסטוריה. לקום ולהרוג נשיא שבט מישראל בלי דין, בלי משפט. כולם פקפקו במניעיו, ואילו התורה מגבה אותו ומעלה על נס את מעשהו ואומרת לדון אותו לקו זכות. ואנו מתכוונים לפנחס. כן, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן שבפרשתנו. בחור צעיר, כפי שהמדרש מגדיר אותו, קם ועושה מעשה נועז, הורג נשיא שבט בישראל לעיני כל ישראל, והתורה עוד נותנת לו על זה צלש. כזכור, בלק גייס את בלעם לקלל את עם ישראל, ולאחר כמה ניסיונות נפל של בלעם לקלל את עם ישראל, הוא מציע רעיון חדש, להחטיא את עם ישראל עם בנות מואב. אומר בלעם לבלק, אלוהיהם של ישראל שונא זימהו. אם תצליח להחטיא אותם בזנות, המעשה הזה כבר יביא עליהם כללה גדולה מאלוקיהם, וכל ההבטחות שהבטיח להם יתבטלו מאליהם. בלק אימץ בחום את עצתו של בלעם, והמואבים הפקירו את בנותיהם. זמרי בן סלו, נשיא שבט שמעון, מגיע עם כוסבי המדיינית ושואל את משה, האם זו מותרת או אסורה? אם תרצה לומר שהיא אסורה, ציפורה אשתך, מי התירה לך? הלא גם היא מדיינית. הרי היא ביתו של יתרו, ויתרו היה כהן מדיין. משה רבנו הותקל, הוא עומד המום, בשוק, בהלם. עם ישראל רואים את הדילמה של משה ופורצים בבכי, מה עושים? ואז ניגש פנחס למשה ואומר, רבנו, לימדתנו, הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. אמר לו משה, אתה הבאת את האיגרת, אז בבקשה תקרא אותה אתה. פנחס לא חושב פעמיים, לוקח את הרובח והורג את זמרי נשיא שבט ישראל ואת כוסבי בצור, ורק אז נעצרת המגפה שקילתה בעם ישראל 24,000 איש. ואנו שואלים, הייתכן? זמרי בן סלו היה בן 250 שנה, ושעל פי חז"ל הוא שלומיאל בן צורי שדי, נשיא שבט שמעון. השם המקורי שלו הוא שאול בן הכנענית. היה בנו של שמעון שגדל בחיקו של יעקב אבינו. היה 170 נפש שירדו עם יעקב אבינו למצרים. עושה מעשה כזה נתעב לעיני כל ישראל. והגמרא בסנהדרין אומרת שכל שבט שמעון הסכימו איתו, גיבו אותו במעשה הזה. איך אפשר להבין זאת? מה קורה פה? עם ישראל הוקיעו את מעשהו של פנחס ואמרו, הראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודת אלילים והרג נשיא שבט מישראל? הסבא שלו של פנחס היה יתרו, מפתם עגלים לעבודה זרה. והנה פתאום הוא נהיה צדיק יותר ממשה רבנו, הולך והורג נשיא שבט מישראל? לכאורה מה ההדגשה שאבי אמו היה מפתם עגלים לעבודה זרה? שאלה נוספת, מה הטענה זו שהסבא שלו היה מפתם עגלים לעבודה זרה? פנחס רואה פריצות בתוך המחנה, אז בגלל שסבא שלו פיתם עגלים לעבודה זרה, זה צריך למנוע ממנו לקנא לכבוד השם יתברך? הגאון רבי יוסף חיים זוננפלד זכר צדיק לברכה, מי שהיה רבה של ירושלים, הסביר פעם לפי דרכו את המניע של זמרי בן סלו נשיא בית אב לשמעוני ואמר, תחילתו של העניין היה כאשר בני ישראל חנו במדבר. אורחיו של הקדוש ברוך הוא הסתופפו בצל ענני הכבוד, אכלו מן וסלב ושתו מבאר, חיים נינוחים ושלווים.
שעת אחר הצהריים הגיעה, רוח נעימה נשבה, והם יצאו להתאוורר מעט. יצאו מסוכת ענני הכבוד אל הרחבה שמחוץ למחנה. והנה הם רואים יריד מדייני לממכר כלי חרס, בקתות קטנות ותצוגה של קדים. המבחר אינו עשיר, אך המחיר יקר, מעקמים את האף. ואז המוכרת מציעה, ייכנס פנימה, יש שם מבחר גדול יותר. הוא נכנס לאפלולית הבקתה, ושם יושבת מוכרת צעירה, גם הלבוש אינו צנוע. היא מחייכת ומוזגת כוס יין צונן, יין ישן ומשקר. היין עלה לראש, והוא שכח מהקדים. היא הוציאה מחיקה פסלון קטן, וביקשה שישתחווה לו. עד שהוא חזר לעצמו, נכשל בשתיים. שתיים מן העבירות החמורות ביותר. גם עבודה זרה וגם גילוי עריות. זמרי בן סלו, נשיא שבט שמעון, רואה מה קורה עם עם ישראל ונחרד, מתמלא בדאגה לפרצה החדשה שהחלה מתפשטת בעם ישראל. עבירה כפולה, גם עבודה זרה וגם גילוי עריות. חייבים לטכס עצה לעצור בעד הרעה. ואם אי אפשר להציל לגמרי, לפחות להציל חצי מהאסון. כך חשב לעצמו, עת לעשות לשם הפרו תורתך. יש לחתור לפחות לצמצם את הפרצה על ידי מציאת פשרה. והוא מצא פשרה. במקום שבחורי ישראל ילכו לבנות מואב ושם ייכשלו גם בזנות וגם בעבודה זרה של בעל פאור, נביא את בנות מואב אלינו, ובכך לפחות נציל את בחורי ישראל מעבודה זרה של פאור, שהרי אם ילכו לשם לא יישאר מהם כלום, יאבדו לגמרי ויעבדו אלוהים אחרים. הרעיון הזה של זמרי אולי רמוז בפסוק. ויקרב אל אחיו את המדיינית לעיני משה ולעיני כל עדת בני ישראל. יש לקרב אותן אלינו, ובכך אולי נציל משהו מהטרגדיה. ראשית, בנות מואב ייכנסו תחת כנפי השכינה, ואם לא נצליח בכך, לפחות לא ייקחו אותנו לשם. כלומר, יחטאו כאן במחנה ישראל ולא שם במדיין, כי מעבר השני של הגדר הם יתפקרו לגמרי, יעבדו עבודה זרה ויחללו את כל מצוות התורה. ראה זאת פנחס ונחרד. את הטומאה של בנות מדיין אתה רוצה להכניס בכרם ישראל? היו לא תהיה. מי שרוצה ללכת אחרי בנות מואב, שילך עליהן ויעבוד גם עבודה זרה. אבל מחנה ישראל יישאר בטהרתו וקדושתו. זו השקפת התורה. אין לטמא את המחנה בשביל להציל טומאה גדולה יותר. אם אסור להתקרב לבנות מואב, אז אסור. כעת יובן, מדוע השבטים ריננו ואמרו, היודעים אתם מדוע עשה פנחס מה שעשה? מדוע נטל רומח בידו? כי בעורקיו זורם דם נוכרי, רגשות גויים פועמים בו, סבו יתרו פיתם עגלים לעבודה זרה. לכן באה התורה ומייחסת את פנחס אחרי אהרון. הקדוש ברוך הוא שבוחן כליות ולב ועיד בו שכל רגשותיו נאצלים. כל יחוסו משל אהרון הוא, אוהב השלום ורודף השלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. כוונתו הייתה לשם שמיים טהורה, ביורשו את קדושת אבותיו. גם זמרי התכוון לשם שמיים. רק שצריך לדעת ולהיזהר שלא כל אחד יכול להחליט על דעתו מה זה לשם שמיים. מכאן שכל הסוטה ממצוות התורה, אפילו בכוונה טובה, למטרה נעלית, נוחל ומנחיל הפסדים. הנה דוגמה לכך מצאנו בפרשת המקושש. בני ישראל שמרו רק שבת אחת כהלכתה, וכבר בשבת השנייה מצאו אדם מקושש עצים ביום השבת, מחלל שבת. הביאו אותו אל משה רבנו וסקלו אותו כדין מחלל שבת קודש. חז"ל אומרים
שהמקושש לשם שמיים התכוון. הוא היה אדם גדול, צדיק וירא שמיים. וכאשר הוא שמע מה שנאמר בתורה, מחללי המות יומת, רצה להראות לכל העם כיצד נהרג העבריין במיתה נוראה למען יראו ויראו. ובכן, הוא קיבל את עונשו, הוא נסכל. עכשיו הבה נתאר לעצמנו. נשמתו עולה למרום, והסנגור תובע עבורו שכר אין קץ, וכי דבר פשוט הוא? הרי הקריב את עצמו כמעט התאבדות כדי לזכות ולהזהיר את עם ישראל. היש קץ לשכרו? אבל הגמרא במסכת שבת אומרת, אלמלא משמרין ישראל שתי שבתות כהלכתן, מיד נגאלים. כלומר, המקושש רצה אמנם לזכות את עם ישראל על ידי העבירה שלו, אבל למעשה מה הוא גרם בפועל? אם הוא לא היה עובר את העבירה והשבת השנייה הייתה נשמרת, עם ישראל היה נגאל. היינו חוסכים את החורבן הראשון והשני, את גירוש ספרד, את האינקוויזיציה, את הגטאות והרדיפות, השואה וכל המרעין בישין שהיו מנת חלקם של העם היהודי עד עצם היום הזה. אבל הוא רצה להתחכם. הוא חשב שהוא עושה דבר גדול ועצום, הוא מזכה את כלל ישראל. המית על עצמו מוות, ועל כל עם ישראל שואות וחורבנות. נו, אז מה, מגיע לו עולם הבא? מה צריכים אנו ללמוד מפרשה זו? שלא לעשות חשבונות, שלא לחשוב שיהיה כדאי לעבור עבירה קטנה כדי להרוויח מצוות רבות. אסור לנו להיות חכמים יותר מנותן התורה. אם הוא אמר אסור, אל תתפלפל, אל תתחכם, אל תעקוף, כי בשכלנו הקטן רק נקלקל ולא נדע אפילו מה קלקלנו. רק דרך אחת לפנינו, דרך התורה והמצוות, דרך עץ החיים. על כגון דן נאמר, אל תהי צדיק הרבה. אל לו לאדם להתחכם ולנסות דרך אחרת ולהיות יותר צדיק מהתורה.